טוב, ניסיתי בלייב, אבל לא הולך כל כך. הייתה פה לא משהו. זה בוט קטן שנמצא בו, מתמחה בבטריות. זו חזרה. היי. קול. אז עכשיו אנחנו סוגרים את העסקה. אוקיי. עכשיו קניתי פה איזה 200 בטריות, אז בחרתי ללקוח כבוד, ראיתי לה תמונה, פשוט הלכה והביאה לי את המכונות אחרת. Okay. Cool. אז זה עבר טוב. קורנית, מה שעשיתי, פשוט הלכתי והראיתי לכולם תמונה, ואף אחד לא התייחס אליי. עד שקניתי ממנה איזה 200 בטריות, ואז היא נתנה ממש נחמדה, הראיתי לתמונה והיא הלכה פשוט לאחד הסוחרים שהיא מכירה ומצאה לי את זה. זה חנות אחרת שפה קניתי גם משהו. כמו שאתם רואים, יש פה, הם מתמחים בסוקטים לפרוגרמרס ובכלל דבלופר בורדס, כל מיני סוגים. זה בוט שמתמחה בקבלי SMD. כל מה שהם עושים. זהו, עקרונית, הרבה מהדברים פה סגורים, אבל יודעים איפה נמצא אחד את השני. אנשים ממש חיים פה, יש פה משפחות וילדים. דודן המנמנם הזה, בפרונט לאיזה מקום שעושה. עבודה CNC. ואתה נותן לו את הזה שלך, את הפרטים, והוא מספק לך את מה שאתה רוצה. עושים פה עבודות ממש יפות. זה שוק ממש קטן, זה בעצם מול. אני בקומה השנייה עכשיו, יש פה, אני מאמין, איזה 4-5 קומות. כל קומה בעצם בדרך כלל מספקת משהו אחר. שתי הקומות הראשונות מספקות רכיבים, שהקומה מתחתנו מספקת יותר כפתורים וכל מיני דברים כאלה. הקומה הזאת היא יותר בעניין של רכיבים. אבל גם פה, יש פה התמחויות. הבחור הזה למשל, כמו שאני רואה, הרוב התמחה ברכיבי איה הולדים. יש לו גם איזה סייד גיג של קופסאות קטנת. אני יכול גם כמובן לייצר לך מה שאתה רוצה. ואם הוא לא נמצא, פשוט לוקחים את הכרטיס. מפקס, מתפקס. מפתיע מאוד, אבל ממש אין פה הרבה ארדווינואים או מודולים, זה לא משהו מאוד נפוץ בשווקים האלה. מה שראיתי בינתיים בשתי קומות האלה, ראיתי רק שני סוחרים שממש מחזיקים רכיבים, רכיבי ארדווינו וכאלה. הנה למשל בוט קטן. זה הדוד אולד סקול.
יותר בעניין של... לא, ממש מלפף בעצמו. יכול להכין לך סולנויד אם אתה ממש רוצה. ספקי כוח. ראיתי חנות של קבלים. גם בדרך כלל יש להם פה תחנות הלחמה, ואתה יכול לבקש מהם שיכינו לך תוך כמה דקות. תלוי כמובן בכמות ובאיכות שאתה רוצה. חנות כלי עבודה גם נפוץ עקרונית. ברגע שנעלה לקומה אחרת אנחנו נראה נוף קצת אחר. קבלים השפע בשווקים האלה, שאתה ממש יכול לבדוק מה אתה רוצה בחיים. שוב, כאילו, הכל זה פרונט. אתה צריך משהו שאין להם ואתה מוצא חן ביניהם, או שקנית מהם כבר, הם פשוט ירוצו ויביאו לך מה שאתה רוצה. הם כמובן יודעים בדיוק מה יש פה. טוב, נראה לי הגיע הזמן לעלות קומה. תחנות קבלים חמודה. בואו נעלה. בדרך כלל ככל שעולים למעלה, אז הסחורה משתנה ונהיית יותר ארוזה. בדרך כלל ממש בקומות העליונות יהיו מחשבים מורכבים וכל מיני גאדג'טים. פה אני רואה שהתמונה קצת משתנה, אבל לא ממש. גם כאן מתעסקים הרבה בקונקטורים. קבלים אופטיים. חנות למארזים. רוב הפעילות עברה אונליין. למשל, קניתי פה איזשהו פרוגרמר. אני רוצה למצוא אותו, הנה. אוקיי, זה... ראינו את החנות קודם. למה זה לא מתפקס? זה פרוגרמר ל-80 Tiny 84, שאתה יכול פשוט ללחוץ אותו, וזה מעלה את הפינים. פוקס, יו פאק. קיצר, דבר כזה עולה בטאובאו, שזה האלי אקספרס המקומי שלהם, עולה 30 יון, שזה 15 שקל. פה הם רצו כמעט פי 3. אבל כמובן, אתה משלם על זמינות. אוי, פליקנים. אוי, פליקנים חמודים. חמוד פליקנים. ושוב מערבים. ספוגים. צריך קצת ספגים כאלה, האמת היא. עכשיו גם פה, הרבה מהדברים זה פשוט פרונט לחנות אינטרנטית. אז הרבה מהם פשוט יושבים על המחשב ומפעילים את החנות שלהם מפה. כמובן, מה שטוב פה זה שאתה יכול ממש לראות את האיכות, במיוחד במיוחד נמצאת את כלי עבודה, זה חשוב. הרבה מארזים יש פה. הנה, הדוד הזה עושה חריטות, מטבעות, דודה. אוי, קליפים קטנים. נמוד. אני מוכן שורי בית, או... איך שלחו אותו לקנות משהו? הייתי בהחלט קומת המארזים בכלי עבודה.
לא ראיתי ידיים מלחמים, אני משער שזה יהיה למעלה יותר.